שלום חברים יקרים, ברוכים הבאים למשימה מספר 3 באתגר קסם בעסק. היום אנחנו נדבר על המצב הזה שבו זה לא עובד, שבו הדברים לא מסתדרים, שבו אנחנו לא מצליחים לראות קסמים, ואולי אפילו הכל הולך הפוך לגמרי. עכשיו זה מאוד מאוד יכול לקרות באמת דווקא כשמתחילים איזשהו תהליך כזה של לשנות את הגישה שלנו ו... באיזה משהו שככה מאוד מאוד חיובי, הרבה פעמים קורה שרגע אחרי ההתלהבות הגדולה פתאום הכל מתחיל להתמוטט. פתאום יש יום כזה שהכל הולך הפוך. והדבר האחרון שאנחנו מצליחים לראות שם זה קסם. אז מה עושים במקרים כאלה? קודם כל, חשוב לדעת שזה לגמרי נורמלי וזה קורה המון פעמים. והסיבה לזה היא שבעצם המוח שלנו רגיל לחשוב בצורה מסוימת. וברגע שאנחנו משנים לו קצת משהו ועושים איזשהו שינוי, בעצם אומרים לו, רגע, תסתכל על הדברים אחרת, אני מוכנה לראות פה משהו אחר, אני רוצה להסתכל על זה מצד אחר, הוא נלחץ. והוא מנסה להחזיר אותנו לצורת החשיבה הקודמת, כי זה הדבר הבטוח והרגיל והמוכר. אז זה מאוד טבעי אם זה קורה, הכל בסדר, מה אנחנו עושים עם זה? אז אני רוצה שאנחנו נעשה, במקרים כאלה פשוט נשחק איזשהו משחק. והמשחק הזה אומר שב-24 השעות, וזאת המשימה שלנו להיום, אנחנו נעשה החלטה שב-24 השעות הקרובות אנחנו סומכים לגמרי לחלוטין על היקום שמנחה אותנו ושהכל קורה לטובתנו. לא משנה מה קורה, אנחנו יודעים שבסופו של דבר זה לטובתנו והכל מסתדר. למה 24 שעות? למה לא הולכת תמיד עם התודעה הזאת? כמובן שזה יכול להיות נפלא, אבל זה לא כל כך עוזר, לא כל כך עובד, באמת בגלל שהתרגלנו לחשוב בצורה אחרת. ולכן ברגע שאנחנו לוקחים את זה בתור משחק הזה, 24 שעות הקרובות, אז הרבה יותר קל באמת לזכור את זה במשך היום הקרוב הזה, ולהזכיר לעצמנו כשמשהו לא הולך, רגע, יש לי 24 שעות עכשיו שאני לא דואג, שאני סומך על היקום ואני יודע שהכל מסתדר. אז המשפט שלנו להיום, אני סומך על היקום באופן מלא שהכל עובד לטובתי בצורה המדויקת ביותר. ואם קורה משהו שלא מסתדר, משהו שלא עובד, פשוט תזכירו לעצמכם את זה, וכמובן שימו גם תזכורת בטלפון לאמצע היום. זאת המשימה שלנו להיום, והיא גם כלי עזר לכל מקרה שאתם מרגישים שהכל הולך הפוך, לא מסתדר ופתאום כאילו נופל לכם הר של בעיות. אז זה הזמן להחליט שב-24 שעות הקרובות אתם משחררים ונותנים ליקום לדאוג לכם וכל מה שקורה הוא לטובתכם. אנחנו נתראה מחר במשימה הרביעית, אחת לפני האחרונה, שבה אנחנו נדבר על נושא חשוב מאוד והוא כסף. ביי בינתיים.